Etmul, Akshav, Vemachar. Lagba Omer, Hagia, Bekarov. Ma Atemo Sim, Belagba Omer. בוא נראה מה עושים בארץ בלג בעומר. ההחלטה הזו גרמה לזעם בקרב הורים רבים. כתבתנו לענייני חינוך יעל אודם, בגלל הזעם הזה את מספרת לנו, הרבנות שיזמה את השינוי מלכתחילה חוזרת בה ומנסה למצוא פתרון. חדשות שיש כאן מדבר שבזי השונה לג בעומר חל במוצא שבת ביום ראשון. בשונה רגילה, is halala shel lag boim oisem hadlukke, aval b'shun hazeh hi b'motze Shabbos kodesh. Ibaya hi she'im oisem b'motze Shabbos, oz yesh avdim ve'od anashim she'yuchel ilay l'chal Shabbos, she'roitzim liya shem miyad b'motze Shabbos, o'ev she'oisem dvarim b'Shabbos. So, hoyu tachnut she'ilay lasis osem b'yom sheni, lo b'yom rishon, aval ha... ועד החינך, הם חושבים שאני כדאי שלא יהיה חדר בילדים ביום שני, שהם חושבים אילי להקדם עושם ולעשות עושם בליל חמישי. ביום שישי יהיה גם כאן חלק ממסיבות לגבוהם. והרב דורלאו כוסף שטוב שחושבים על זה שלא יהיה בעיית בנין זה, שזה יהיה... דבר חדש שבארץ יהיה מסיבת ל"ג בעומר לפני ל"ג בעומר. תודה רבה. נכון יונית, אז בעקבות אותה הסערה שהתעוררה מדחיית חופשת ל"ג בעומר מיום ראשון ליום שני, ארגון ההורים בירושלים מציע היום פתרון יצירתי מאוד שמקבל תמיכה בלתי צפויה. הפתרון הוא להקדים את חופשת ל"ג בעומר ליום שישי, כך שאת המדורות יערכו ביום חמישי ולא תחולל השבת. מה עוד שיום שישי הוא יום קצר, מערכת החינוך פועלת רק חצי יום, מרבית ההורים לא עובדים, וכך יימנע יום חופשה ארוך שבו המשק עובד אבל מערכת החינוך לא פועלת. את ההצעה הזו הם כותבים לרב הראשי דוד לאו, זה שביקש משר החינוך נפתלי בנט לדחות את ל"ג בעומר מחשש לחילול שבת. הרב דוד לאו עונה וכותב להם כך: לגופם של דברים, דעתו של כבוד הרב הראשי שהצעתכם להקדים את החופשה ליום שישי נכונה וראויה, הוא תומך בה ומחזק את ידכם שתפעלו מול הגורמים המוסמכים להוציאה אל הפועל. בהצעה הזו שבוודאי תמנע חילול שבת יש גם משום הוספת אהבת חינם ומניעת כיתוב וחס בין קהלים שונים בישראל. אילו הטיפ... רק נגיד יונית שהרב הראשי מוכן במחיר הזה של למנוע שנאת חינם להקדים את חופשת ל"ג בעומר לתוך ספירת העומר בה נוהגים מנהגי האבלות. לא נהוג לערוך מדורות, להשמיע מוזיקה וכולי, אבל הוא מאוד מוטרד ממה שנעשה כאן בימים האחרונים. ועוד הוא מוסיף: אני פניתי לשר החינוך נפתלי בנט לפני 3 חודשים בינואר, אילו הטיפול בזה היה נעשה מבעוד מועד ולא ברגע האחרון, ניתן היה להגיע בניחות על ההבנות שמקובלות על כולם. אז באופן לא צפוי מי שהעלה את ההצעה לדחות הוא זה שמבקש כעת להקדים. בואי נשמע את ישראל אליסף מארגון ההורים בירושלים. אם יקבלו את הצעתנו להקדים את חופשת ל"ג בעומר ליום שישי ואת המדורות ליום חמישי בלילה, האורחים יהיו מרוצים, לא יהיו חילולי שבת, והמשק כולו יחסוך כ1.5 מיליארד שקל כתוצאה מביטול של יום שבתון מיותר לגמרי. אנו שמחים שהרבנות הראשית תומכת בהצעה שלנו ומצפים משר החינוך נפתלי בנט, שר החינוך של כולם, לקבל את ההצעה ובזה לפתור את הבעיה. עכשיו רק מחכים לשמוע מה יאמר משרד החינוך. תודה רבה יעל.